היום אני הולך לעשות מסכות חדשות, והחל ממחר אני מקווה שכבר הכל יהיה מוכן ותוכלו לעשות הזמנות דרך האתר שלי, ואני אוכל לשלוח לכם מסכות מגניבות ביותר ללכת איתן. בואו נתחיל. חברים, מה נשמע? אז היום הכנתי 4 מסכות חדשות וראיתם את זה בפסט פורוורד, איך בעצם התהליך קורה, ואני מאוד אשמח שתעשו שייר לוידאו הזה כדי שעוד אנשים ידעו שאני עושה מסכות שאין כמותן בעולם. מבין אלה שיעשו שייר, אחד מכם יקבל מסכה מגניבה לבחירה שלו מתוך הקטלוג שלי שאני אשלח לו אליו הביתה. והמסכות האלה ממש נוחות, אני חייב להגיד שאני יורד עם טופי, שם את המסכות האלה כל פעם את משהו אחר, וקודם כל זה מושך חיוכים בטירוף, ודבר שני,
זה ממש נוח ללבוש את זה, וזה בטיחותי, ועשיתי את המבחן עם המצית, וזה מהמם. בקיצור, תעשו שייר, שיהיה לכם אחלה יום, ואוהב אתכם.